Shabbat Shalom. Invite everyone to take their seats. Quiet the mind, quiet the mouth for the moment. Welcome in the melody of Yedid Nefesh. Page 10.
Page 11. אשר בידו מחקרי הארץ בתועפות, בתועפות הרים לו. נערייה לצור אישנו וכלבה פנה בתודה, בזמירות נערייה בו לפונרמן על אדוני. נערייה לצור אישנו וכלבה פנה בתודה, בזמירות נערייה בו. אשר בידו מחקרי הארץ בתועפות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ביבשת ידיו יצרו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו וכלבה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו וכלבה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גם ראו פועלי.
נקדמפנה בתודה, מזמירות נריע לו. 40 שנה קוד בדור, ואומר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי, אם יבואו אל מנוחתי, לכו נרנן על אדוני, נהריע לצור אישנו, נקדמפנה בתודה, מזמירות נריע לו. לכו נרנן על אדוני, נהריע לצור אישנו, נקדמפנה בתודה, מזמירות נריע לו. לכו נרנן על אדוני, נהריע לצור אישנו, נקדמפנה בתודה, מזמירות נריע לו. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל העמים מפלגותיו. כי כל אלוהי עמים אלילים, באדוני שמאי עשה, הוד והדר ועוז ותפארת מקדשו עבור אדוני, משפחות העמים עבור אדוני, כבוד ועוז. כבוד שמו זהו מנחה, ובואו לחצרותיו, השתחוו לאדוני בעד הקודש, מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, ויקום תבל בתימון ירד נעלים ומשרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, כי היה וכל אשר בו, אז ירננו כל הצייה, לפני אדוני קיבה, ישפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, בעמים באמונתו, היי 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 צדק ומשפט נכון כיסו יש לפניו לפני אדון כל הארץ יראה שמיים צדקו כל העמים כבודו או שכל עובד פסים שמה ותשמח ציון ותגרנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני. כי אתה אדוני על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. רבי אדוני
צינורה שומר נפשות חסידיו ים רשעים יצילם אור זרעו על הצדיק וישמר לב שמחה שמחו צדיקות באדוני והודו לזכר קודשו מזמור פage 17 מזמור שיר לאדוני שיר חדש כי נברא לעיני הגויים גילת צדקתו זכה חזור אמונתו לבית ישראל הריעו לאדוני כל הארץ קיצור לנו לזמר וזמרו לאדוני חיינו ים הים ומלואו תבל ויושב ובן נהרות ימחאו כף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי נברא לשבות הארץ לשבות אלה בצדק ועמים ומשרים ידעו שמך גדול ולא רק קדוש הוא יוזמי למשפטי ואתה כוננת משנה משפט וזגות שהגענו מפועלה ושואל כל השמו כל עמוד הענן ידבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן לנו אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושא היית להם ונוקם על עלילותיו Page 21, please rise. מזמור לדוד, עבור אדוני בני אלי. אדוני, כבוד כבוד שמו ישתחוו לאדוני בעדת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד העיר אדוני על מים רבים כל אדוני שובר ארצים וישבר אדוני את הזה הלבנון וירגידם כמו עגל לבנון וציון כמו בן רבי יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול אל איילון ויחסות יערו ובלבנו כולו אומר כמות אדוני למעמו ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו השלום
Page 23. לכו ונלחקי כי מקור הברכה מראש מכן נעשו חסוף מעשה במחשבה תחילה Shabbat Kabbalat לקראת קלה פני אוי פני שבת שבת קלה מקדש מלך
שבת, שבת לקבלה. לך אדוני, לקראת קהל הפלא, פלא שבת, שבת לקבלה. התנערי מעפר, ומעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בני ישי בית הלך מקורבה, קורבה אל נפשי גאלה. קהל הפלא, פלא שבת, שבת לקבלה. ולא תקרבי מרגיש תשכבתי ומתמי בוות יצאו אני עמי ונרדתה עיר התהילה לך לקראת קהלה פני שבת לקבלה ויולים שיסה שור צעיר ורחקו כל בבדאייך יסיס עלייך אלוהי כסוף חתן חתן הקדה לך אדוני לקראת קהלה פני שבת לקבלה ימין ושמאל תפרוצי את אדוני תריצי על יוודיש והן פרצי ונשמחה ונגילה לך תודי לקראת קהלה פני שבת לקבלה ניינה ניינה
Ay na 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 ya na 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 na. Ay na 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 ya na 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 na. Ay na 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 ya na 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 ya na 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 lecha dodi לקראת כלה פני שבת לקבלה ימין ושמאל תפרוצי בבית אדוני תעריצי על ידי איש בבית פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת לקבלה לילה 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 לך דודי לקראת כלה פני שבת לקבלה לילה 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 לך דודי לקראת כלה פני שבת לקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהולה תוך אמונה עם סגולה בואי כלה שבת המלכה לך דודי לקראת כלה פני שבת לקבלה. May be seated. Mizmor Shir Yom HaShabbat, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וחינוך. לעוד המקום מחשבותיך ישפעת בגיטה וסילבה זאת לפרוק. תמרום לעולם אדוני כי נעבך צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יסגה שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון ושגה דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר סורי ולא עבדת בו. Page 29, Adonai Malach Yudavesh Navesh Adonai אף תיקון תרד בלגימות נפל כיסך מקולות מים רבים אדירים משברי ים. אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. Shabbat Shalom.
So this is Ari's daughter's bat mitzvah this Shabbat. Sophie, and Nina's daughter too. He just happens to be up here right now, so Sophia, that's her special Shabbat. And one of the most powerful things, I think, for all of us in community is to watch someone who we've seen the day they were born or the day after rise and grow and become a person who has a Torah and a truth. It's an extraordinary thing to see a little nothing who's something become a something. And that's what we celebrate when a child is called up to the Torah, is that they've become a something and that they have a truth and that they rise. Literally, they rise to an aliyah, to la'alot, to go up. But in the Midrash, the imagination of the rabbis was a little ambivalent about the creation of the human being, which is talked about in this week's parasha, Parashat Bereshit. God was imagining the creation of human beings, and the angels were quite ambivalent about the creation of humanity. And when God came to create Adam, the ministering angels formed themselves into groups and parties, said the Midrash. Some of them said, don't create him, while others urged, create him. And so they were in this fight, the angels up in heaven. And based on a verse that says, loving kindness and truth met, justice and peace kissed, they have a rendering of it being more oppositional, that justice and peace collided, and loving kindness and truth collided, and justice and peace fought. And so loving kindness, Chesed said, create him, Adam, because he will do acts of loving kindness. And truth said, don't create him, because he is full of lies. Sound familiar? Justice said, create him, because he will perform acts of justice, acts of righteousness. And peace said, don't create him, because he is full of conflict. So what did God do? God held emet, God held truth, and cast it into the ground, says the Midrash. As is written, and this is the next verse in the Psalm, and truth will be sent to the earth. The ministering angels said before the Holy One, Sovereign of the universe, why do you despise your seal? Because God's seal is truth. And then it says, hence it is written, let truth spring up from the earth. While the ministering angels were arguing with each other and disputing with each other, the Holy One created the first human being. And God said to them, why are you arguing? Adam has already been made. According to this Midrash, which is obviously the imagination of the rabbis, that truth in some way is incompatible with humanity. It's buried, actually. That in order for God to have the power to create, God had to throw out truth, because the truth would not have allowed for certain things to be created. And so, from that very moment on, truth was literally buried in the earth. And so the question is, what does that leave us? Because the story is in some way cute, right? It's an incredible imagination that the rabbis had about what are the challenges that we have as human beings. We lie, we fight. We see it on display every day in our world. And we're also incredibly capable of love and righteousness and goodness, which are all told in this story, and yet something had to give for us to be created. And since then,
truth has been buried, which teaches us in some way it's the hardest to find. It's the hardest to find, and it's in some way the deepest to grow. We are living at a time where the truth is profoundly buried, where lies are rampant, where society in some way is living on some truths that are actually, truths are not self-evident anymore. The basis of what this country was founded upon is at risk. And the question is, will we have the will to dig for the truth? These are profoundly enraging times, I think, for many of us. I think for women in particular, this has been a very, very trying, not solely for women, but I think in particular, what has happened with the Supreme Court Justice confirmation, his hearings, and in some way feels like a repetition of 1991. And the questions, have we made progress? Do we honor the truth? Do we care to look for it even? And recognizing that our processes for affirming and asserting truth may be at risk. But I think in some way what's most profound about this story is it leaves us with the desire to dig for it. The story says we're capable of love, and we are. We are capable of deeds of righteousness and acts of loving kindness. We all know that. You walk on the street, you walk in community, you experience, there is so much potential in humanity. And I think for those of us that live in community and watch every day the incredible power we have as human beings to do good and to love and to walk for justice and demand it. And though we may argue, which is a truth, of our existence as humanity, that was also a healthy step in some way. Thank God we have competing ideas to argue for the sake of truth. But when we're not arguing for the sake of truth, then the argument is not for the sake of heaven. And so I invite us, I think, I certainly feel, enraged, really saddened, feel like our democracy is very much at risk, and there are profound questions about what justice will look like in this country moving forward, and the status of not only women, but all those people who are marginalized in our world, and particularly in our country, when so much feels fragile. What this story on Shabbat Bereshit is telling us, one thing is telling us, is that God threw the truth down and it was buried, but that it's in earth and it has to be risen up. It is our collective responsibility to not let it rest buried, but to take our power, our God-given power and will as human beings, to rise up and to let the truth rise, and to not let the lies win, nor shall they take away our power, but to rise up and take the holy privilege of what it means to be a human, knowing that not all is certain and not all truth is revealed, and to dig for it. And every Shabbat that we have a bar bat mitzvah, and they stand up there and speak and teach something about their own truth and rise up like you'll do tomorrow, Sophia. We are reminded how much potential there is in one human being to grow from something small to something grand.
and to speak a truth of who they are. And please, God, let us build a world and a country where the value of each and every person's truth will rise. And when it doesn't, we'll dig for it. Please rise, Baruch Hu, page 39A. את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. לך עולם אשר לדברו באמת וחושב וחושב ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב הערבים אהבת עולם בית ישראל. אהבת עולם בית ישראל, המחת התורה מספרים משפטים כי הם חיינו, יורך ימינו, ובהם נגד יומם בלילה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו page 43A. כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני וזולת טוב אנחנו ישראל עמו הפודים ומיד מלאכים על כנוגו עושה גדולות הדין חקר ונפלאות הדין מספר השם נפשנו והחיים ונתן למות רגלינו עבדיך בבות אויבינו קדנו כל שונאינו מעביר בניו בין גזרי ים סוף את רודפי ותונה מטיבה ורמבנם גבורתו שבחו יודו לשמו. page 44. מלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות
ופלא, מלכותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה, זה אלי ענו ועמדו, אדוני ימלוך לעולם ועד. איי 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 דת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית. דת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית. איי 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 את יעקב וגיע לו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45, we pray for peace. השכיבנו אדוני ובשלום. ושמוצתנו ובואנו מחיים ולשנו מעתה ועד ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפועל סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים. Page 46 ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורות ברית עולם. בין בני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים והארץ, וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ויעלמה דיברה קירותה וימליך מלכותה, וחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך יתברך וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמלכו לשם ברכו אלא מן כל ברכתה ושירתה טוב צחקה ונחמתה לאמירה בעלמה ואמרו אמן. Page
47, you'll find the beginning of the Amidah. We spend a few moments of quiet prayer. Pages 47 to 52. Turn to page 53, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי כל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב,
אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות וידברו, מחיי מתים ממאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. ועוד הברכות, אל הודעות אדון השלום, מקדש השבת וברך שביעי, ומניח בקדושה לעם את שני עולמי, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו, רצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, צווינו מטובך, ושמח נפשנו בשורתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. קדיש שלם, page 54. יתגדל ויתקדש מרבה, אמן. בעלמא דיברה קילותי וימליך מלכותי בחייכונו ויומכונו בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעלם והיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי לקודש בריחו, לעילם ינקום ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירן מאמה ואמרו אמן. אמן. תתקבל צלות ומהותו מכל ישראל קודם, אבוהון וישמע ואמרו אמן. כן יש למה רבה מנשמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במלומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. And now it's Sophia's moment to come and lead us in Kiddush on page 55. We also invite, if there are any kids who are here, to please come here so they can get a cup of juice. If there are people who are visiting us, who are here with us for the first time, we also invite them to come, and we want to honor them with a cup of juice so they can be honored with saying Kiddush with us. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava uvratzon inchilanu zikaron lema'aseh bereshit ki hu yom techila v'mikra'e kodesh zecher l'tziat mitzrayim ki vanu v'charta ve'otanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha be'ahava uvratzon inchaltanu baruch atah Adonai mekadesh hashabbat. Amen. L'chaim. L'chaim.
Mazal Tov. Page 56, Aleinu. Yes, I'm sorry, no, the kid. We're going to bring the kid and the kids that are here under the talit, come. And Sophia too. Tomorrow you'll be called up to the Torah. Today you can still stand under the talit. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, וקרב האש בשמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב בקרב הארץ. We say to the girls, ישימך אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה, to the boys. ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. Page 56, עלינו. עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא הוא אלוהים וידע ושבותה לברך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ילוד מינה ותפארת תוזך להביא כי לך תכרע כל אומרת תשמע כל לשון לפניך אדוני אלוהים ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Those who are in mourning, those who mark a yortzeit, will find a mourner's kaddish on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כראותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. So we begin with Mazal Tov for Sophia, for Nina, for Ari, to Aaron, to Mariel, to all their family. They have lots of family and friends who are here, grandparents, cousins, uncles, aunts. So we say Mazal Tov to all of them and all their friends, and invite everybody to come tomorrow morning at 9:30. Tefillah begins at 9:30 Shacharit, morning service is here. We have the first Chanala Tefillah, the first session of preparing for prayer at 8:45 tomorrow. Those who wish to come and prepare and sing some piyutim and some beautiful poems. We gather in the chapel at 8:45. It will be every other week on Shabbat morning, as it has been for a few years. 8:45 in the chapel. The Tefillah begins at 9:30 once again. We have... So we have tomorrow also a learner's minyan
that will be conducted, it will be led and taught and accompanied and guided by our Marshal Mayer Rabbinic Fellow Abby Weber, and she's here, and she will enable people to learn about the structure of the service, the content of the service of Shacharit, of Shabbat morning, so that the people can have a better understanding, a deeper understanding, and also learn some of the prayers. It will be meeting the first Shabbat morning of each month, and tomorrow is the first one. Now also, on Monday, Abby begins a workshop, a class called the 5 W's of prayer. Who, what, when, where, and why. And it also will be led by a woman, by a W, Rabbinic Fellow Abby Weber, whose last name also begins with a W, so it's all W's all around. So, wow. You could have been called Wendy, and it would have been complete. But she's Abby. Stop here. Stop here. So each class will stand alone. It will be how many sessions? 5. Okay. One for each W. Okay. Yeah. Okay. We also have classes that begin this week. We have a number of classes that launch this week. You have all the list in the Kol Yishurun, as well as all the programs that begin. I think most consequential and important to know is that this week we have one of the greatest civil rights and human rights lawyers in the country, one who is making an incredible difference in terms of the struggle against racism and in putting a magnifying glass on the huge problems of mass incarceration in this country. And that's Ryan Stevenson, author of Just Mercy, and an incredible person who's been doing incredible work. He's also the initiator of the museum. What is it called? The museum? It's the museum down in Mississippi. Huh? It's in Montgomery. In Montgomery. Yeah, in Montgomery. Yes. So it will be here. I don't know if there's still room. Documents all the lynchings. Yes. I think it's almost full, but it will be live streamed. So we have 800, 900 people coming, and we're doing it together with the JCC. That's how important and interesting the work that he's doing is, and I think we should all know what he's doing and what people working with him are doing. It's his work and it's our work also. There's lots of things. Please check the Kol Yishurun. I just want to say welcome to Rabbi Susan Shankman and the confirmation class of Washington Hebrew Congregation, Washington, D.C. Also welcome to Ari and Nina's family and friends, and also who are coming from abroad, and also to everyone who's here for the first time. We'd love to meet you at the door. And we want to say thank you this Shabbat for the minyan goers for serving as ushers this Shabbat. So if you greet the ushers, they're all people who are committed to going to the morning minyan, which is a very important pillar of our community. It meets every weekday at 7:30, Sundays and national holidays at 9:30. All invited to go. This coming Monday is going to be at 7:30, even though it's Columbus Day. It's going to be at 7:30. I want to finish by saying that the horror that we are experiencing, that Felicia referred to, this horror that we're going through, is pointing out what is wrong with the country and with the society in which we live. It's an indicator of all the work that we still have to do. It's not about them, it's about all of us. What we have not done, what we have not done sufficiently in order to eradicate racism and sexism and homophobia and all the terrible things that are corroding, and the corruption and the lies that Felicia spoke about. So this is an opportunity. It's terrible what's going on. And we're all, I think many or most of us, I think are shaken, disappointed, angered, saddened. But this is an opportunity to see the work that we have not done and we have to do with double, triple strength and commit ourselves to do the work. And get out of our comfort and begin to invest
in the future of this country, as Felicia said, this democracy is in danger, we have to invest in it. And we have to do the work. So this serves as a terrible and painful warning, but it's a call for all of us to action. So we will keep you posted. We will be doing things in the weeks and months to come that you'll all be able to participate. We have been doing things and we will continue to do things, and we're calling everyone in this community to step up and to do what we have to do for our country and for the society in which we live. And so we will keep you posted. The Senate votes tomorrow. We vote when? November 6th. Say it again. Okay, so everyone has to vote here and across the country on November 6th. And there are actually many opportunities for people to call, to help get out the vote. Ben the Ark is doing work, Jews for Racial and Economic Justice. If you want to participate in the effort towards canvassing or anything, there are many organizations, particularly Jewish organizations, that are doing that. So you can do it from the comfort of your home by phone banking, or you can get out and do that. So please don't hesitate, if you don't know where to go, to reach out to us during the week so that we can help you find the match. There are many ways to participate in our democracy, not just through voting, but to help other people who are also having a harder time voting given what's going on in the country. Just one little note on the lighter side. When you arrive tonight, if you realize that we're already on Lechadodi, it's because we started at 6:15. So from now on until the spring, the time has changed to allow for people to have Shabbat dinners. So the service time for the Friday night service will be at 6:15. Okay? Yigdal on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ונטל מציאותו פן יפנים כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אלו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמו לכל דבר אשר נברא ראשון ונראשית לראשיתו גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד מאמין ומאמין את אמונתו תורת אמת נתן לעמו היה נביאו נאמן ביתו לא יחל יפאר ולא ימיר דתו מעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט בסוף דבר דרכתו גומר להשתסק לבנו נותן לרשעה כרישתו ישלח בקץ ימין ושיחנו לבדוק לחקק את ישועתו מתים יחייהם ברוב חסדו ברוך הדיין שם תהילתו אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום, אמן. שבת שלום. Shabbat shalom.